עדי מחפשת את אבא בחלון. איפה אבא? אבא בעבודה. אבא. אבא, איפה אתה? אבא. אבא. אבא בעבודה. ביי. בואי, אבא, בוא. בוא תראה, מצאתי פרפר. מצאתי פה היום פרפר גדול גדול. פרפר, נכון. פרפר. עדי, את יודעת מי יבוא לפה עוד מעט? אבא. לא, אלה. אלה תבוא לפה עוד מעט. את מצביעה על הוידאו? עוד מעט אלה לושקה תבוא. אלה. ביי. בואי לבקר אותי, אני מתגעגעת אלייך. ניתן חיבוק. ונשי? נכון.